ברק הוא היוזם והמקים של סדנת סוויץ', סדנת ספורט ותזונה לנוער. מגיעים אליו ילדים עם עודף משקל, והוא מכניס אותם למשטר של פעילות ספורטיבית. הרבה ספורט, מכל הסוגים, הרבה מאמץ וזיעה, והמון הומור. הילדים מרדים, בפועל אתה רואה שיש ירידה במשקל, וגם אם ילד לא ירד, הוא מצליח כבר בעצמו להבין שאם הוא לא ירד, אבל הוא קצת גבוה, אז הוא בכיוון הנכון. אחרי שהתלהבנו מהגישה של ברק לילדים, מהאווירה באימונים ובעיקר מההצלחות המוכחות שלו, החלטנו להפקיד בידיו את יגאל שלנו. הכימיה ביניהם הייתה מיידית. מה, עוד אחד? תדוע.